מנהלת המו"פ של פוריף, ואני מתמחה בעוונותיי גם בכל הנושא של מחלות באלמוגים. אני חברה בכמה וכמה איגודים, כולל איגוד אמריקאי שמתעסקת במחלות אלמוגים, ה-Coral Health and Disease Consortium. אני רוצה להתחיל את הסיפור הזה, את הנושא הזה, ולהגיד שמעט מאוד ידוע על מחלות באלמוגים. אנחנו יודעים שהם נעשים חולים, אנחנו יודעים שהם מתים בעקבות חלק מהמחלות, אבל עם כל זה שאני אספר לכם על כל מיני סינדרומים וכל מיני תופעות וכל מיני דברים, עדיין רב הנסתר על הנגלה. אז פה יש לנו תמונה מאוד יפה של השונית באילת, שאתם רואים, והשונית בדרך כלל נראית לנו יפה, בריאה, אנחנו יורדים לצלול או לשנרקל ורואים יופי של אלמוגים, ואלה עם ראייה קצת יותר מפוקסת, יכולים לראות מתי אלמוג חולה, מתי לא, ומכאן בעצם התחילו כל המחקרים לגבי מחלות באלמוגים. כפי שידוע לכם, אלמוגים הם בעלי חיים לכל דבר. הם בעלי חיים שחיים בסימביוזה עם אצות חד-תאיות, אבל אולי אתם לא יודעים שהם גם חיים בסימביוזה עם ערב רב של יצורים נוספים, מחד-תאים ועד חיידקים ווירוסים. באופן כללי, על פני ובתוך כל אלמוג, אנחנו נמצא חיידקים, נמצא וירוסים, ממש כמו שאצלנו במערכת העיכול, בעיניים, בידיים, יש לנו חיידקים שהם נחשבים חיידקים טובים, כל הסיפור של הפרוביוטיקה, של העניין של, יש לנו קלקול קיבה, אז אנחנו לוקחים קצת יוגורט בשביל לפתור את הבעיות עיכול וכן הלאה. אותו דבר קורה כאן. יש להם חיידקים מעליהם, בתוכם, וירוסים בתוכם, מעליהם, וירוסים בתוך החיידקים שנמצאים בתוכם וכן הלאה. ועל זה קצת נדבר, רק בשביל לקבל את התמונה הכללית, וקצת בתור אנשי אקווריומים וכאלה שרוצים לגדל אלמוגים בתוך מערכות סגורות, נדבר קצת על מה אפשר לעשות, ולצערי, כיום יודעים שלא הרבה. אז בואו נמשיך הלאה. טוב, אז מה זאת מחלה בעצם? מישהו יכול לחשוב איך להגדיר מחלה. מחלה בעצם זה איזושהי פגיעה בפונקציה נורמלית של בעל חיים, אוקיי? אנחנו בדרך כלל אוכלים והכל בסדר, ופתאום יש לנו איזושהי בעיה במערכת העיכול, או בעקבות האוכל, או בעקבות וירוס, זה לא משהו אולי מדבק, אולי כן, אבל זה איזשהו פגיעה בפונקציה הנורמלית של הגוף. אותו דבר כאן. אם האלמוג יפה, פתוח, נושם, ניזון, הכל טוב ויפה, צבעוני, פתאום נפגע הצבע, נפגע זה שהפוליפים לא נפתחים. זה יכול להיגרם על ידי מחלה. יש מחלות שהן מדבקות, שאנחנו מכירים, ומחלות שהן לא מדבקות. זה עדיין מחלה. סרטן זה מחלה, כמה שידוע לנו, שלא מדבקת, זה עדיין מחלה. אותו דבר באלמוגים. מה בעצם גורם למחלות? מה גורם אצלנו למחלות? אותם דברים גורמים גם אצלהם. יש סטרס, כל מיני עקה סביבתית, שאצלנו יכולה לגרום למחלה, אותו דבר אצלהם. שינויים בטמפרטורה, במליחות, באיכות מים, כל הדברים האלה יכולים לגרום להתפתחות של מחלה באלמוגים. בנוסף לכך, יש פתוגנים, יש את החיידקים, הווירוסים, הפטריות, החד-תאים,
שגם הם מהווים בעיות או שגורמות למחלות. מה שצריך לזכור, שכל התהליך הזה של מחלה, הידבקות, הבראה, וזה, זה חלק נורמלי של החיים שלנו ושל האקוסיסטמה באופן כללי, וגם בתוך האקווריום זה דברים שהם נורמליים, הם יקראו. אנחנו מנסים להקטין את היווצרות המחלות, את תדירות המחלות, אבל אין מנוס מכך שמדי פעם אתם תראו אלמוג שהוא לא כל כך טוב לו, או דג שלא כל כך טוב לו. אנחנו מדברים פה על אלמוגים, אבל זה דומה בכל הרמות. לא, כיוונה. אז מה בעצם אנחנו עושים כמין רופאים של המערכת? אנחנו, כמו רופא רגיל, לוקח את האנמנזה, אנחנו שואלים את האלמוג מאיפה באת, על יד מי היית, וכן, אם אנחנו יודעים, זאת אומרת, אם אנחנו יכולים, כמובן, אם אתם קניתם אלמוג מפלוני אלמוני, וזה הגיע, ואחרי יומיים אתם רואים שהוא לא כל כך טוב לו, אתם יכולים להתקשר לפלוני אלמוני, להגיד לו, אוקיי, מאיפה האלמוג הזה הגיע, כמה זמן הוא היה אצלכם, וכן הלאה, ואולי זה ייתן איזשהו רמז, האם זה מחלה שהגיעה עם האלמוג, האם זה משהו חדש שמתפתח אצלך, וכן הלאה. אנחנו עכשיו מסתכלים על האלמוג ורואים, הוא נראה לבן, הוא נראה צהוב, הוא איבד את הצבע, או יש לו צבע יתר. זה חלק מהבדיקה שלנו. ואז אנחנו צריכים להחליט האם הוא באמת בגדר הנורמלי, או שהוא משהו שהוא בעצם מסמן על איזושהי מחלה או התפתחות של מחלה. ואנחנו בעצם עוסקים ברפואת הריף. אז איזה דברים בעצם יכולים להשפיע בגדול על מחלות באלמוגים? ולגבי מחלות אני מדברת על רמה מטאבולית, רמה בסיסית של חילופי חומרים וכן הלאה בגוף. אנחנו יודעים שכמו שאצלנו, מזון, כמות המזון, איכות המזון יכול להשפיע, בהחלט יכול להשפיע גם על העניין של הגדילה, אבל גם העניין של מערכת החיסונית. עכשיו, לאלמוגים יש מערכת חיסונית מאוד מעניינת, מאוד פשוטה, מאוד פרימיטיבית, אפשר להגיד. אין לה זיכרון חיסוני, כמו שאצלנו, אבל בהחלט יש מערכת חיסונית. יש להם תאים ספציפיים שהם עוסקים בלהיפטר מכל מיני חיידקים לא רצויים, או חומרים לא רצויים. אותה מערכת גם עוזרת לאלמוג כשהוא נפגע, אחר כך לעבור רגנרציה ולגדול מחדש. אז יש פרמטרים או דברים סביבתיים שיכולים לפגוע, ויש כאלה שהם יכולים להועיל. אז כפי שדיברנו, איכות מים זה אחד הפרמטרים הכי חשובים, בטח במערכות סגורות, אבל באופן כללי אתם יודעים שאלמוגים גדלים באזורים שאיכות המים היא טובה. ברגע שיש הרבה חומר אורגני במים, ברגע שיש מזהמים במים, האלמוגים מתים, האלמוגים לא מצליחים לשרוד. אז מהם הסטרסורים שבעצם מאפיינים אלמוגים חולים? כשאנחנו יוצאים לים ומסתכלים, אנחנו יודעים שסטרסורים כמו סדימנטציה, כמו הרבה ערבול במים, כמו עצות, אלה הם יכולים לגרום לפגיעה באלמוגים ולגרום למחלות. ישנם עבודות שהראו חיידקים שנמצאים על פני האצות, כאשר הם בעצם באים במגע. זה לא רק האצה עצמה שיכולה לחסום אור וכן הלאה מעל פני האלמוג, אלא גם החיידקים שנמצאים על פני האצות האלה יכולות לגרום לשינויים באוכלוסיית החיידקים שעל פני האלמוגים, ולגרום לכך שהאלמוג יהיה חולה, כי מה שעלה זה פתאום חיידק שהוא לא בריא לאלמוג.
שיש לנו טורף. עכשיו, הטורף הוא מצד אחד אכל חתיכת אלמוג, ותהליך שהוא נורמלי, אבל הטורף בעצמו יכול להיות שבתוך השיניים או בתוך הפה יש חיידקים שהוא לקח מאלמוג חולה בסביבה, והוא עכשיו, הוא בעצם וקטור, הוא עכשיו העביר את המחלה מאלמוג חולה אחד לאלמוג חולה שני. אז גם פה יש בעצם עוד תופעה שהיא יכולה לגרום למחלות, להידבקות של מחלות. וכמובן, כמו שאמרתי, איכות מים, רמת תאורה, כל אלה משחקים תפקיד מאוד מאוד חשוב בהתפתחות של מחלות במערכות פתוחות וגם במערכות סגורות. אז מה הם סימנים? זה מגע בין אלמוגים או פשוט במים שאתם מעביר יחד עם אלמוג? זה יכול להיות במים וזה יכול להיות מגע. זה שני דברים שונים, אבל גם זה לא חייב להיות מגע. יכול להיות שהחילזון ישב פה, הלך לטייל לאלמוג הבא, ועל הרגל שלו הוא סחב איתו את החיידקים שגורמים למחלה מאלמוג א' לאלמוג ב'. יש למשל עבודה של בחור בשם מאיר סוסמן, שהוא הראה שחיידקים שגורמים להלבנת אלמוגים, שיש איזושהי תולעת שיושבת באלמוג שהיה חולה, שהוא הולבן, עוברת לאלמוג שכן שהוא בריא, ויחד עם הרגליים שלו הוא בעצם עובר לאלמוג הבריא, ושם יושבים החיידקים שאחר כך גורמים לשכן להיות חולה. אז אלה דברים שכשאתם רואים בתוך האקווריום, יש לכם אחד שהוא נראה שהוא בעייתי, אז פשוט לקחת את האלמוג הזה, אם אתם יכולים, כמובן לא תמיד אפשר, ולבודד אותו. על ההתחלה לבודד אותו, ואז לטפל בו, ואז זה הרבה יותר קל אחר כך לטפל באקווריום כולו. אז אחד הדברים, הסימנים הראשונים למחלה, זה בעצם שינויים בצבע של רקמת האלמוג. Okay, אז יש לנו פה כמה וכמה תמונות כאלה. בדרך כלל זה צבע שהוא צבע לבן יותר. לפעמים אתם תראו צבעים אדום, שחור, ירוק וכן הלאה. ברגע שראיתם איזשהו שינוי שהוא ממוקד, או שיש לו מה שקוראים מולטי-פוקל, או הרבה נקודות, צריך להתחיל לשים לב. לפעמים זה שום דבר, לפעמים זה משהו שהאלמוג יכול להתגבר עליו, זה פשוט תנועה של הזוקסנטלות, של האצות ממקום ריכוז אחד לשני, ואפשר להיות שקטים. אבל תמיד כשאתם רואים איזשהו שינוי, להתחיל לשים לב, כי זה יכול להיות סימן ראשון למחלה. השלב השני, בהרבה מקרים, זה שאנחנו רואים באמת את השוני בצבע, ואז פתאום רואים, כמו שרואים פה, אתם רואים, זה הצבע הרגיל, פתאום יש לנו הילה לבנה, ובאמצע בעצם הייתה פעם רקמה, זה פשוט התקדמות של המחלה, המחלה מתקדמת ויש מוות באמצע. כאן, פה ממש רואים את זה, רואים, זאת רקמה בריאה, פה זאת רקמה, זה כבר ללא רקמה, זה רק השלד, ועוד לא הספיקו להתיישב עצות, לכן הוא נראה לבן כזה, אוקיי? אז, וגם כאן. בסדר? אלה סימנים שפה קורה משהו. ואז אם, כמו שאמרתי, יש לכם את האפשרות להוציא את האלמוג, זה הפתרון הראשוני. עוד אפשרות זה במינים שהם, במיוחד במינים המסועפים, אפשר להוציא את האלמוג ולהתחיל פשוט לחתוך אותם, אוקיי? ולנסות, לא לחתוך פה איפה ממש בתפר, אלא לחתוך באזורים היותר מרוחקים, ולנסות להדביק ולשתול מחדש, אחרי שהם עברו תקופת קרנטינה. לראות שהמחלה לא מתפשטת, ואז אומרים, אוקיי, זה נראה שנפטרנו מהחלק הבעייתי החולה, ואפשר לשתול את החלק הבריא. עכשיו, זה נכון לגבי אלמוגים שמסועפים. זה הרבה יותר קשה לעשות את זה עם אלמוגים שהם גושיים, מן הסתם. טוב, אז אני קצת אספר לכם על השמות המפוצצים
שכפי שאמרתי, אנחנו כבר עובדים על זה, אני חושבת, בטח 20 שנה ברצף על מחלות באלמוגים, ועדיין ממש לא יודעים שום דבר. אנחנו מכניסים את כל המחלות בתוך מין רובריקה כזאת כללית. למשל, אנחנו קוראים לסינדרומים לבנים, שזה, תסתכלו כמה סינדרומים לבנים יש לנו מכל מיני סוגי אלמוגים. מה שאנחנו יודעים שיש אזור שהוא מולבן, אחר כך הוא מאבד רקמה, וזה בעצם מה שידוע. במקרים מעטים מאוד יש אפיון של מי גרם לזה או מה גרם לזה. ולכן אנחנו מכניסים את כל הקבוצה הזאת כקבוצת סינדרומים לבנים, וחוקרים את זה. מה שאני הייתי מבקשת מכם, זה אם יש לכם תמונות, או אם יש לכם דברים שאתם רואים, אז קודם כל אפשר דרך הפורום, אפשר ישירות לפרוריף. תיצרו איתנו קשר, זה מאוד חשוב כי אנחנו מנסים להגדיל בעצם את בסיס הנתונים מבחינת מי חולה, מה חולה ולמה. אולי גם נצליח לבוא לקחת דוגמאות, לראות אם אנחנו יכולים לראות אם יש איזשהו חיידק או איזשהו... זה, אני חושבת שידחוף את הנושא הזה קדימה, גם מבחינת אנשי האקווריומים וגם מבחינת המחקר באופן כללי בעולם, כי כמו שאמרתי, זה עוד פתוח. וכמובן, כל מי ששולח תמונה, ישלח את השם, והתמונה היא שייכת לכם וכן הלאה. ואם מישהו יצטרך או ירצה לפרסם את זה או ירצה את זה, כמובן יבקשו את רשותכם. זה לא משהו שבכלל... אבל אתם את הבדיקות שאתם עושים במים פתוחים, נכון? ובים רגיל. ולנו יש בעצם מערכת סגורה. נכון. זה לא שונה? זה כן. זה שונה ולא שונה. יש פה כמה וכמה פרמטרים שהם שונים. יש כאן כמה פרמטרים, בהחלט שונה, אבל אותם מחלות מוצאים גם במערכות סגורות וגם במערכות פתוחות. העניין שבמערכת סגורה, אנחנו יכולים לשלוט על זה הרבה יותר. במערכת פתוחה אתה מגיע לים, אתה לא תתחיל לזרוק אנטיביוטיקות בזה. עכשיו זה הרבה יותר מסובך. המערכות הסגורות, התקווה היא שבאיזשהו שלב נתחיל להבין מה קורה במערכות סגורות, ואז את זה להוציא את זה למערכות פתוחות. אנחנו תכף נדבר על זה, אבל אני, לצערי, לא הרבה, אוקיי? טוב, אז עוד קבוצות של מחלות הן אלה שהן בעצם, כמו שאמרתי, שינויים בצבע. אז יש לנו מחלות של פתאום אנחנו רואים איזשהו כתם חום. הרקמה עוד שם, וכתם חום לא כל כך יודעים ממה זה נגרם. או מה שאנחנו, זו מחלה שדווקא היא אחת המחלות שנחקרות הכי בעולם, זה מה שקוראים Black Band Disease, או בעצם מחלה שהיא ידועה כבר משנות ה-70 בים. אני מתארת לעצמי שהרבה לפני כן במערכות סגורות, אבל אף אחד לא נתן לזה שם או לא נתן את הדעה לכך. ואלה הם מחלות נוספות, סימנים נוספים שתסתכלו כשאתם רואים בתוך האקווריום, תשימו לב, אם יש לכם מצב כזה, אני ממליצה, שוב, אם אפשר להוציא את האלמוג ולבודד, אם לא, אז בטח להוריד את רמת התאורה, מכיוון שתכף אני אסביר לכם גם למה, כי מה שגורם כאן לבלקבד, או אחד הגורמים, או מה שאנחנו חושבים שהוא אחד הגורמים העיקריים, זאת ציאנובקטריה. זה עצה, לא עצה, זה חטא, זה לא עצה, זה בעצם בקטריה שיש לה יכולות לעשות פוטוסינתזה, והיא גורמת או
מלווה את המחלה הזאת. אנחנו עוד לא יודעים אם היא גורמת ישירות למחלה, ותכף אנחנו נדבר על זה. ובנוסף לכך שאנחנו דיברנו עד עכשיו על מחלות שהן נחשבות מחלות מדבקות, יש מחלות שהן בעצם גידולים באלמוגים. חלק מהגידולים נגרמים על, או מה שאנחנו חושבים שהם גידולים, או מה שראינו כגידולים, זה בעצם לא גידול, זה איזשהו אפץ של סרטן או צדפה שיושבת בפנים וגורמת לאלמוג לגדול בצורה לא רגילה. וחלק מהם הם אכן כן, כפי נראה, גידולים, שכשאנחנו רואים את צורת הגידול, אנחנו רואים שהצורה שהפוליפים נבנים הם לא סדירים, לא יעילים לגבי האלמוג. לא כל כך יודעים מה גורם לזה, יש כל מיני תיאוריות, כולל שזה אולי איזשהו וירוס, אבל בקיצור, גם אלמוגים חולי סרטן. זהו. וכפי שאמרתי קודם, יש סדרה שלמה של מחלות שנגרמות על ידי פס כזה שהוא יכול להיות שחור, יכול להיות חום, יכול להיות אדום, והסמן העיקרי זה הציאנובקטריה הזאת שיושבת שם, יחד עם כל מיני חיידקים שונים ואחד תאים שנמצאים שם. זה ממש קבוצה שלמה של יצורים שגורמים למחלה. עכשיו, בארצות הברית דברים נעשים בצורה מאוד מאוד מסודרת, וכחלק מהקבוצה הזאת שחוקרת אלמוגים, הם פיתחו איזשהו דף כזה, שבעצם אומר איפה אנחנו רואים את הפגיעה, אתם רואים פה בבסיס, באמצע, למעלה, האם יש סמן של נקודה אחת או הרבה נקודות, האם הוא דיפוזי, זאת אומרת הוא כללי על האלמוג או רק במקום מסוים בפס. הרעיון הוא שכאן, שאנשים שהם רואים, פוגשים מחלה, ירשמו את זה, ועל ידי כך יהיה אפשר, וצילומים, ועל ידי כך אנחנו נוכל לעקוב גם אחרי התפתחות מחלה מסוימת, וגם איזה אלמוג יש לו מה, ואולי מזה ללמוד דברים נוספים. אני חושבת שאולי נכניס משהו מאוד דומה לזה לפורום, כך שכשאתם תרצו, תכניסו אינפורמציה, אולי זה ייתן לנו איזשהו בסיס לנסות להשוות ולהבין מה קורה מבחינת המחלות האלה שיש לנו באקווריומים. טוב, אז אני חושבת שכולם מכירים את כל נושא ההלבנה באלמוגים, שפתאום אנחנו רואים אלמוג שהיה יפה, חום או צבע אחר, פתאום הופך ללבן, או שלגמרי לבן, זה האלמוג שהיה באילת. פה יש רקמה, לא תטעו, זה לא שלד חשוף, כמו שראינו קודם, פה יש רקמה. הרקמה היא נראית לחלוטין נורמלית, חוץ מזה שאין עצות. ואחת העבודות הראשוניות שנעשו על כך זה מעבדה של יוג'ין רוזנברג ואריאל קושמר, הוא הבחור שבעצם גילה את כל הנושא הזה. ראו שבעצם זה חיידק, שהוא בשם ויבריו, שזהו חיידק שגורם מאותה קבוצה, זו קבוצה מאוד גדולה, גם למשל גורמת לחולרה. יש ויבריו חולרה, יש ויבריו קורליטיקוס ושילוי וכן הלאה, שהוויבריונים האלה זו קבוצה מאוד גדולה של חיידקים שגורמים למחלות. ופה היא גורמת, החיידק הזה במינים מסוימים גורם להלבנה בלבד, שעם עלייה בטמפרטורה גורמת למחלה, וכשהטמפרטורה יורדת בחזרה, האלמוג רוכש מחדש את האצות וחי ושמח וטוב לב. יש בן דוד של החיידק הזה, ויבריו אחר, שהוא בטמפרטורה מסוימת גורם להלבנה, ואחר כך אם המצב יחמיר והטמפרטורה תעלה עוד קצת, אז הוא גורם כבר לפגיעה ברקמה עצמה. אם הטמפרטורה תחזור להיות נורמלית,
אז האלמוג יוכל להחלים. אז גם פה, בגלל זה כשאמרתי, עניין של איכות מים, טמפרטורה, כל הדברים האלה, תאורה, כל הדברים האלה מאוד מאוד חשובים. בסדר? שאלות עד עכשיו? מענות, טענות? אוקיי, אז אמרתי שנספר לכם קצת על המחלות שהן המחלות הקווים או הפסים, ה-band diseases למיניהם. עכשיו, הרבה פעמים שמגיעים לאלמוג ורואים שיש לו איזשהו פס שחור, אומרים, יש לנו, מה שאנחנו קראנו black band disease. זה שזה, אמרתי שאחד המאפיינים זה ציאנובקטריה, זה שיושבת שם, חיידק אבל זה לא בהכרח. במקרה הזה יש לנו אלמוג שיש לו אכן גם black band disease וגם משהו נוסף. וזה בעצם מחלה נוספת שגילו אותה פעם ראשונה בקריבים, שדרך אגב רוב המחלות שמתוארות לנו היום, הגילויים הראשונים היו בקריבים. וזה כי גם העניין שאנשים חקרו הכי הרבה שם, וגם העומס התיירותי, הבנייה והכל על שונית אלמוגים הייתה מאוד מאוד מסיבית שם. ולכן באמת בקריבים היום יש מעט אלמוגים והרבה מאוד חולים. אז מה שאת... סליחה? באילת זה לא מצב? עכשיו באילת זה מתחיל להיות, לצערי. כן, למרות שעכשיו כבר טיפה יותר טוב, וחלק מזה זה זה שהוציאו את כלובי הדגים. אבל שמבחינת הנוטריאנטים, כמות העומס האורגני הוא קטן אז, עכשיו הוא עוד פעם גדל כי יש בעיות ביוב, יש בעיות בנייה, יש בעיות תיירות, אצטרה, אבל באמת זה בהחלט. אבל מה שמעניין זאת אומרת, אלמוג גם יכול לסבול ממחלה, לא רק מחלה אחת, אלא שתיים. פה יש לו את ה-black band, שזה הציאנובקטריות, ופה ה-skeletal eroding band, שזה בעצם חד תא, ואני תכף אראה לכם אותה. אוקיי, אז יש גם, וכשמסתכלים מקרוב, פשוט רואים מין שכבה שחורה או חומה או אדומה, תלוי במי הציאנו שיושבת שם. אפשר לקלף את זה ממנו, אבל גם אם אתם מקלפים, אתם לא תמיד נפטרים מזה, ותכף תראו למה. אוקיי, אז אמרתי שאני אראה לכם קצת על מה ה-skeletal eroding band, זה בעצם משהו שהוא נראה כמו black band כזה, אבל מה שרואים זה על השלד עצמו נקודות שחורות כזה. אז חלק מהאנשים חשבו בתחילת הדרך שזה פטריה, אבל כשמסתכלים מאוד מאוד מקרוב, מתחת למיקרוסקופ, אז רואים שזה בעצם מין יצור שזז עם שלפוחית ושני קרניים, תכף אני אראה לכם איור שלו. אוקיי? ככה הם נראים, ממש הוא יושב נעוץ בתוך השלד, אלה... זה יותר טפיל בעצם. כן, אבל גם טפילים גורמים למחלות. זאת אומרת, פה העניין מחלה היא, זה שם מאוד כללי. הכל טפילים, גם חיידק שיושב בתוך הגוף של החיה או של הזה, הוא גורם הוא טפיל. אז ככה זה נראה, זה חד תא, הוא חי, שמח וטוב לב בתוך השלד, והוא מתרבה, מתקדם. בשלב הזה הוא נייח, אבל יש לו גם שלב נייד, והוא ממש זוחל לתוך האזור של הרקמה, מתיישב ומתפתח שם בכל יש עוד חד תא שגורם למחלה, מה שקוראים לזה brown band disease, כמו שאמרתי, השמות הם לא מאוד, הם יותר מתארים את המצב ולא נותנים יותר אינפורמציה מכך, כי עוד פעם לא יודעים. זהו חד תא, סיליאט, שיש לו ריסני בעברית. חד תא שיושב ומטייל על האלמוג, הוא בעצם אוכל את האצות, אוקיי? הוא מוצץ את האצות מתוך הרקמה של האלמוג, והוא באמת, אפשר לראות שאלה האצות
של האלמוגים, ועל ידי כך הוא פוגע במערכת החיסונית, גם של האלמוג, וכפי נראה לא פוגע ישירות ברקמה על ההתחלה, אבל... מה? איך הוא הוציא את העצה בלי לפגוע ברקמה והעצה היא תוך תאים? כן, זאת אומרת, היא לא בשכבה העליונה. התאים הם כל כך פלסטיים שהם נסגרים. אותו דבר עם המינוע שאני תכף אראה לכם. וגם עוד דבר שהחלק גדול מהאלמוגים, האצות, כשהם בחלק מהחלוקה הן גם משוחררות. זאת אומרת, זה מתחלק בתוך התא, אבל האצות אחר כך גם משוחררות מחוץ לתא. האצות עוברות ממקום למקום, יש להם שלבים שונים, והרבה פעמים זה בעצם האיסוף הוא נעשה או מעל פני האלמוג, או מה שאני הבנתי, וזה אני לא יודעת מכל העבודות, שלא רואים אותם בתוך הרקמה, רואים אותם רק על יד. אז יכול להיות שמשהו אחר פגע, גרם למחלה, והם באים אחרי, זאת אומרת, הם לא הגורם העיקרי, אבל זה עוד לא... איזה גודל מדובר ביצור הזה? זה 50 מיקרון, אני יודעת, חצי מילימטר, פחות אפילו. הם קצת קטנים, אבל כשרואים אותם, כשמסתכלים מקרוב על השלד, רואים מין נקודות כאלה. זה נראה לעין. כן, זה נראה כנקודות כאלה לעין, לא... מחלה חדשה. ויש את המחלה שהיא אחת הנחקרות אחרי הבליצ'ינג הרבות ביותר, זה בעצם מה שאנחנו קוראים ה-Black Band Disease, זה מחלה שאחד הסימנים, ההיכר שלהם זה הפס השחור הזה, שניתן לשלוף אותו, הוא מין צמר גפן שחור. זה בעצם, כמו שאמרתי, ציינו בקטריום שיושב בפנים, ככה הם נראים מתחת למיקרוסקופ, וכשמסתכלים עליהם במיקרוסקופ אלקטרוני, ככה זה נראה כבר, זאת רקמת אלמוג, וכפי שאתם רואים היא חדרה פנימה. אחת האפשרויות היא שהיא משחררת איזשהו חומר שממש נותן לה אפשרות לקדוח בתוך הרקמה. אבל תמיד רואים את הפס השחור הזה צמוד לרקמה חיה, ומאחריה אזור של שלד חשוף, שהוא נשאר חשוף או גדלים עליו אחר כך עצות וכן הלאה, יצורים אחרים. תראה, העניין עם ה-Black Band אפשר לעשות כמה דברים. אחד, אם אפשר, אם זה מין שאפשר, זה פשוט לנסות לשבור את האלמוג רחוק מהבנד, ובתקווה שהחלק הזה לא פגוע. כי בדרך כלל כשהוא חודר, הוא לא חודר מאוד, בדרך כלל, עוד פעם, מאוד רחוק מאיפה שהבנד נמצא. דבר אחר זה להוריד תאורה, כי הם זקוקים לאור. ציינו בקטריה, יש לה יכולת וצורך לעשות פוטוסינתזה, ולכן אם אתם מורידים את האור, אתם יכולים לפגוע בציאנובקטריה, בתקווה שזה יעזור. ופשוט שאיבה, יש אנשים שפשוט באים עם זה, ואם זה אזור קטן, אפשר לשאוב את זה. לשאוב שוב ושוב ושוב את כל הבנד הזה, בתקווה ש... כשמסירים את זה, גורשת זה אף למקום אחר ועוד פעם. בדיוק. לא. זה רק ממש ממוקד ולשאוב את זה מקומי. אז תתחיל. ויש עוד, זה בעצם תולעים שטוחות. עכשיו, הטרמטודות זה קבוצת תולעים שיש להם מחזור. מישהו שאל אותי על המחזור חיים של בדגים, ואם אתם מוציאים אחד מהווקטורים או אחד מהצדדים, מהמעבירים של המחלה הזאת, אפשר באמת לקטוע את המחלה. זאת מחלה שגילו בהוואי, והם גילו הם קיבלו כל מיני כאלה ורודים, דרך אגב רואים את זה כבר גם באילת,
כל מיני בונקלח כאלה ורודים באלמוג. זה כפי נראה לא מי יודע מה פוגע באלמוג. כשזה אחד פה, אחד שם, כמובן שזה מתפשט, זה יותר רציני. הטרמטודות האלה, קבוצת תולעים שטוחות כאלה שהן גם פוגעות, לא המינים האלה, אבל יש מינים שגם פוגעים בבני אדם, והם גורמים לכל הסימנים ורודים וסגולים שאנחנו רואים וזה יכול להיות שחלק מהמחזור החיים בעצם הוא נגרם על ידי, או הפגיעה נגרמת על ידי זה שיש איזשהו דג, שחלק ממחזור החיים נמצא אצלהם, הבא הדג הקטן נותן ביס מאוד קטן, לא רואים את זה, ואחרי כמה זמן רואים את הסימנים. והוא בעצם מעביר את המחלה מאחד לשני, אז גם זה צריך לשים לב. ויש תופעה שראינו בארץ, יש אותה כבר פרסומים ממקומות נוספים, אבל לזה קוראים, זה תולעת שטוחה, קוראים לה וואמינוע, קבוצה מאוניברסיטת תל אביב, מצאה את זה, נתנו את השם על שם איציק פריקנר, שהוא אחד החוקרים, וזה בעצם, אתם רואים פה את הנקודות החומות, ולפעמים אני ראיתי באקווריום עם נקודות חומות כאלה של אנשים שלא כל כך יודעים, זאת תולעת שטוחה, הנה התולעת, בתוך הגוף שלה אפשר לראות את האצות, אפרופו איך זה, האלמוג נראה בסדר גמור, הם שואבים את האצות במין, והאלמוג בסדר, לא זאת אומרת, זו תופעה מוזרה, לא כל כך יודעים האם זה פוגע באלמוג או לא, כפי נראה לא כל כך. לא כל כך. לא כל כך. מה מגדיר בזה? נכון. זה לא משהו שנעים לי. אנחנו לא, זה שזה לא נעים זה דבר אחד, אבל אנחנו לא יודעים עוד, אז עדיין הם הכניסו את זה לאפשרות שזה מחלה, כי אנחנו עוד לא יודעים, זאת אומרת, אף אחד לא עקב אחרי האלמוגים האלה לאורך זמן, יכול להיות, בגדול, כשאתה מסתכל על האלמוג, האלמוג נראה בריא, נראה בסדר, הוא חי וקיים, מעבר לזה לא עשו עבודות פיזיולוגיות נוספות על זה, אז כך שעדיין אומרים, יש לכם כזה, תשימו לב. רגע. אוקיי, וצריך תמיד לזכור שכשאתם רואים משהו שהוא פתאום אין רקמה או משהו כזה, שאולי זה בעצם טורף שנכנס לכם למערכת. אז פה זה דרופלה, זה סוג של חילזון, יש אותו באילת, אבל יש הרבה... מה באילת? בזמן האחרון התפרצות של החילזון. נכון. הוא טורף מטרים שלמים אז זה עוד סימן של מערכת, קודם כל ההתפרצות של טורפים ודעיכתם זה דבר שהוא נורמלי. הוא קורה, זה קורה עם הכוכב ים הקוצני, זה קורה עם המון, זה חלק מנורמלי, כן, בתוך מערכות. יש התפרצות של טורף, אחר כך התפרצות של מי שטורף את הטורף או פוגע בטורף, והמערכות הן... שזה יוצא מאיזון. אבל בדיוק, אבל פה במקרה כזה, אם הוא יוצא מאיזון, אבל עוד פעם, לתוך האקווריומים, כשאתם רואים דבר כזה, אז אתם צריכים תמיד לשים לב, האם אתם ראיתם פגיעה, האם יש שם איזה חילזון, איזה תולעת, איזה דג, שאולי הוא זה שגורם לפגיעות האלה. אז מה שמעניין בנוסף, זה שבהרבה מקרים, כשיש את הטורף הזה, גם רואים עלייה במחלות אחרות. ואחת האפשרויות היא שבעצם הטורף הזה הוא מעביר, הוא הולך מבקר אלמוג א', שהיה לו את המחלה, ואחר כך הולך לבקר אלמוג ב', ועם ההליכה שלו, או עם זה שהוא נגס מפה לשם, הוא בעצם העביר את המחלה. אז גם זה צריך לתת את הדעת, כן? רגע, ראינו אותם? טוב, אז הגענו בעצם למה? מה בעצם עושים כשיש לנו מחלה? שזה בעצם, לשם כך אנחנו כולנו נפגשנו כאן. אז הדבר הראשון שאני תמיד אומרת זה לבדוק איכות מים.
בטח במערכת סגורה, איכות המים צריכה להיות הכי טובה שיכולה להיות. נוטריאנטים נמוכים, כל רמות המינרלים שיהיה באיזון. זה הדבר הראשון. ברגע שאתם רואים שמשהו קרה לכם באקווריום, זה הדבר הראשון. אם אתם יכולים, יש לכם משהו שהוא נראה חולה ואתם יכולים להוציא אותו ולנסות לטפל בנפרד לאקווריום, ותוך כדי זה גם לעשות הרבה החלפות מים, זה נפלא. לא תמיד ניתן, אם זה חלק מאיזשהו ריף נבנה, אז זה יותר בעייתי. כאשר אתם מוציאים או כאשר אתם מכניסים אלמוג, בחלק מהמקרים לעשות, במיוחד שקיבלתם אלמוג ואתם לא יודעים מי האמא והאבא שלהם, זה לעשות להם איזשהם דיפים של יוד או איזשהו חומר נוסף שהוא אנטיספטי. אנטיביוטיקה, עוד פעם, אנטיביוטיקה, אני לא הייתי ממליצה, גם בגלל העניין שאתם לא יודעים איך זה משפיע על האלמוג עצמו, וגם, או על החיידקים הטובים שיש באלמוג, וגם מכיוון שאנחנו לא יודעים מספיק על החיידקים ועל איזה אנטיביוטיקה בעצם יכולה לפעול. להוריד רמות אור, כי אור גבוה, כמה שזה נהדר וזה נותן יופי באקווריום, הרבה פעמים הוא יכול להיות גורם לסטרס. לשנות מליחות. חלק מהפרזיטים וחלק מהטפילים יכולים להיפגע משינויי מליחות. השאלה אם האלמוגים גם לא... זהו, אז האלמוגים, אני לא אומרת לשנות המליחות מ-40 ל-30 או מזה, אבל לשנות מעט את המליחות, 1 או 2 ppm לא יקרה שום דבר לאלמוג. לנסות להוציא, אם יש לכם חלזונות טורפים, או אם יש לכם תולעים שהם טורפים, כמה שפחות להוציא, כמה שפחות שיהיו לכם במערכת. לא לגמרי, אבל שלא יהיה עומס. להוסיף דגים שהם בעצם ניזונים מהצות. עוד פעם, זה חלק מלהוריד את העומס של הצות וכן הלאה. ועכשיו אני קצת אספר לכם על איזושהי עבודה של בחור שנמצא פה ועשה את העבודה שלו אצל יוג'ין רוזנברג ואצל דיוויד ברן, נכון? איפה עשה את זה? ברן. באוסטרליה, של phage therapy. עכשיו, לכל יצור בעולם יש איזשהו יצור אחר שבעצם טורף אותו, או בעצם שומר על כך שהכל יהיה בשיווי משקל. לחיידקים יש וירוסים שחיים, שבעצם הם נמצאים בתוך החיידק, והם שומרים על איזון כלשהו במערכות הגדולות האקולוגיות. ואז בא יוג'ין רוזנברג עם הרעיון, הוא אומר, אנחנו יודעים שחיידקים, חלק מהחיידקים גורמים למחלות. בואו ננסה להקטין את כמות החיידקים האלה, הספציפיים האלה, על ידי זה שאנחנו בעצם נתקוף אותם עם הווירוסים שהם בעצם הווירוסים של עצמם, אבל ניתן להם מין פוש כזה של וירוס שהוא בעצם יחסל או יוריד את רמת החיידקים למינימום. ואלה הפאז'ים, ככה הם נראים במיקרוסקופיה אלקטרונית. הם די ספציפיים לחיידק מסוים, זאת אומרת שאתה מכניס את זה, הסיכוי שתדביק כל מיני חיידקים אחרים טובים הוא קטן. והרעיון הוא בעצם שאתה תוקף את התוקף. איך אומרים? Kill the winners? אז kill the killers. אז פה זה פשוט ניסוי שהם עשו, הם יראו מה קורה. זה בעצם חתיכת אלמוג, לקחו, כשהם שמו את האלמוג עם החיידק, זה מה שקורה לאלמוג, וכששמים את הפרגמנט דומה עם החיידק, עם הפאז'ים, בעצם אין הידבקות, ובעצם אפשר לגרום לכך שהאלמוג יחיה
ויחלים. זהו, אני מקווה שאם יש לכם שאלות... שמתי לב שרוב הפגיעות והמחלות ירדת על אלמוגים קשים. כן. מה עם הרקים הרקים? יש מחלות שהן ציאנובקטריות בעיקר ופטריות. הן שתי הקבוצות שהן פוגעות. וגם יש מעט מאוד עבודות, יש עבודות בעיקר על פלקסורה שהם נמצאים בקריבים. גם כן, פטריות וזה מה שיודעים על זה. זהו, אין הרבה אינפורמציה. יש פלטוורמס שהן שקופות. כן. מה עושים איתן? אפשר לדבר על זה. השאלה אם הן פוגעות פשוט אוכלות לאט לאט. והן נשארות שקופות, הן לא זה, כי זה בדרך כלל, הוואמינואה מתחילות שקופות ואחר כך מקבלות את הצבע. אז אם הן אוכלות... חום אדם בדרך כלל. זה הוואמינואה, זה הסוג של זה, אבל הם לא... אני חושב שאתה דיברת על היצור החד-תאי שדיברת עליו קודם. עוד פעם, להוציא את האלמוג. אין... העניין של כל הסיפורים עם התולעים השטוחות, זה בעיה, זה בעיה, לא יודעים. הפלטוורם שהראית מקודם, הן מתפצלות. כולם מתפצלים. כולם עושים גם וגם וגם. אז כן, זה מחזור, זה לא, זאת אומרת, אין להם בעיה, בגלל זה עובדים עליהם, בבתי ספר יש את הפלנריה, זה שלומדים, חותכים אותו לכמה חתיכות, והוא יודע להתפצל, והוא יודע לגדול, ואין עם זה בעיה. אבל, וחלק גדול גם מתרבים ברבייה מינית. להגיד לך שאני יודעת לא, אלא אם כן נמצא איזשהו טורף שיטרוף אותם, איזשהו דג, ויש דגים שטורפים אותם. אפשר להתמודד במערכת סגורה, בואי נאמר, מזהים איזושהי מחלה על אלמוג. מוצאים את האלמוג, מטפלים בו, בין אם על ידי יוד, אותי, מחזירים אותו בחזרה למערכת. בכל מקרה, המחלה, אם היא נמצאת על אלמוג אחד, אז סביר להניח שהיא תעבור לשאר האלמוגים בדברים הקיבוציים. אפשר להוציא את כולם. לא, ברור. אז לכן אני אמרתי, יש דברים של מערכתיים שאפשר לעשות. אחד זה החלפת מים הרבה יותר סדירות. החיידקים נמצאים לאו דווקא במים. כן, אבל נכון, אין ספק. אתה מקטין את עומס, חיידקים נמצאים, גם בים הם נמצאים בכל מקום. אבל אתה מקטין את העומס, ולעשות את זה לא פעם אחת, לעשות כמה וכמה החלפות. זה דבר אחד. להוריד... איזה אנטיביוטיקה תיתן? איזה? לא יודע, יש כל מיני תכשירים שהם... אחד הדברים הכי יעילים לחשופיות זה דיק במים מתוקים דווקא. יש הרבה אלמוגים, ניסיון אישי שלי ששורדים במים מתוקים. נכון, יפה. כמה דקות, לא חשופיות של התולעים. התולעים זה פלטוורם. כן, זה לא חשופית. כן, זה פלטוורם. זה זו. זה עולם שלך. ודיק של מים מתוקים כמה דקות, 90% מהאלמוגים שורדים. והם מאבדים צבע, אחרי יומיים 3 חוזרים לעצמם, כל הפלטוורם מאוד שוק מהמים מתוקים, זה יעיל מאוד. מה? זה לא יעיל נגד הביצים, אם יש מושכות של ביצים. פתח עוד פעם. כן, אבל אפשר לחסן ככה. כן, אבל עוד פעם. אחד זה פטריות וזאונטידים וכל הרקים בכלל. אבל אתה צריך לו עוד פעם, אתה צריך פאביות גם להוציא, שורדות. וזה כל הדבר הזה אתה צריך לעשות בקרנטינה. אתה מוציא את האלמוג ועושה את זה. בגלל זה אמרתי, שינויים במליחות הם בהחלט אחד השיטות לטפל בהרבה מהמחלות. אני אוהב לעשות טיפ לכל הילוך חדש. אני אגיד איזה חומר שסיפה. אני לא יודע שזה פולידים מן התחום הזה, כמו בקופת חולים. זה אמרתי יוד. זה תפיסות יוד כאלה בדרך זה כלל. יוד. זה פולידים של קופת חולים, הכתום הזה. נכון. השאלה אם זה ממש אותו אחד? אולי יש עוד חומרים. אותו דבר. יכול להיות שמוסיפים לזה, אבל זה אותו דבר. זה אותו דבר, רק יותר יקר. בהחלט. אמרתי שגם יש טיפים מעץ התה, לא יודע... כן. אז תראה, אני לא יודעת כמה זה יעיל, אני אף פעם לא ניסיתי, עץ התה זה גם לנו, זאת אומרת, אתה... יש ריח מאוד חזק, שפותחים אותו, אז יש לו ריח
נכון. זה אחד הדברים שהאקווריסטים, שאתם, יש לכם הרבה יותר ניסיון מהחוקרים, כי החוקרים מסתכלים על זה מזווית אחרת, תיאורטית, ולכן יש את הניסיון הפרקטי. לכן, עכשיו בארצות הברית עושים איזשהו פורום שהוא מאגד בתוכו גם אתכם האקווריסטים וגם את האנשים שחוקרים את המחלות כדי באמת להגיע ביחד לאיזשהו פתרונות. גם אם אין תכשיר מסוים, יש איזושהי אנטיביוטיקה כללית שמנסה עכשיו גם כן חלק מהמחלות. אבל אנחנו עוד לא שם, וזה חלק מהבעיה. תחשבו כמה שנים לקח לאנושות להגיע לפתרונות לבני אדם, וכל הזמן חוקרים את זה. את מי זה עניין? מחלות באלמוגים. חיצולים. נתייחס לשקף האחרון. יש פה בעצם מצאתם מה שנקרא גורף לגורם ומתחתם את הבעיה של אלמוג מסוים. יש הרבה סוגים של טורפים. והאם אפשר להוציא את התכשיר על הבסיס הזה שיערבב כמה טורפים ביחד שלא טורפים אחד לשני, אבל כן זה התיאוריה, שזה מה שהם חושבים לעשות. הבעיה עם הפאז'ים וירוסים זה יצור מאוד בעייתי, כי הווירוס הוא לא בררן. לא, במקרה הזה בררן, הוא מאוד בררן. הוא יושב בחיידק מסוים, אז הוא יפתור את הבעיה של החיידק הזה, אבל וירוס צריך להחזיק אותו בתנאים מסוימים. הוא לא, הרי כל הסיפור עם למשל האיידס, שכולם נורא פוחדים ממנו וזה, האיידס לא עובר באוויר, האיידס עובר דם לדם, עובר מגע מיני שהוא מאוד קרוב. זה לא תנשום עליי ואני אקבל איידס, זה אותו דבר פה. אז העניין הוא שהכל מאוד ספציפי, ויכול להיות שנפתור את הבעיה של החיידק הספציפי הזה שגורם למחלה הזאת באלמוג הזה, אבל עכשיו איך תמצא פייג' אחר לחיידק אחר שגורם למחלה אחרת. אנחנו עוד בתחילת הדרך. אבל מי מייצר תכשיר ברמה מסוימת, אז אי אפשר לשמור חיידקים חיים עד שמגיעים לאקווריום. לא, זה גם כן, למרות שיש איזשהו תכשיר, וזה היה איזשהו תכשיר, שאני לא אזכיר את שמו, שאמר, יש לי תערובת של חיידקים טובים, חיידקים זה, וכשבדקנו זה לא הרבה חיידקים. שאלה? כן. אני אתייחס לכלל, כל הטפילים וכל הווירוסים, כל החיידקים שעוברים מאלמוג לאלמוג, זה גם דרך המים, הם גם מרחפים במים? לא, כי אמרת שגם הם זוחלים ברגליים וכל זה. הם זוחלים, הם מרחפים, יש להם מחזורי חיים שחלק מהם הם יכולים להיות בעצם על הקרקע להרבה זמן ולא לעשות שום דבר, ואז פתאום, כמו שאמרתי, האלמוג בסטרס, ואז פתאום הם יתפתחו ויגרמו למחלה. זה לא פשוט, זה לא נושא כל כך פשוט, אבל... רק פעם שאנחנו מקדמים שקראנו חולים עכשיו. עכשיו, אנחנו חוקרים, וגם יש לנו כל פעם חושבים על מנה בגלל שינוי בכימיה של המים, של האלקלינים והקלציום והיוד, שאולי זה אותו אחד או שזה משהו אחר? עוד פעם, כשאני אמרתי בליצ'ט, או כשאני אומרת כל המחלות האלה, אנחנו עדיין בשלב שאנחנו מתארים את המחלה לפי מה שראינו. אנחנו רואים את האלמוג לבן, הוא בליצ'ט. עכשיו, הבליצ'ינג יכול להיות על ידי חיידק, הוא יכול להיות על ידי סטרסור אחר, כמו טמפרטורה, מניחות... לא יש לנו בו נורא שאלה שלי, לא יש לנו לבן, הרקמה והאינגריאנט היא פשוט לבנה, או שהיא יכולה? לא. כשזה בליצ'ינג, יש לך רקמה, אתה רואה טנטקלים בחוץ, אתה תשים לו ארטמיה, הוא יאכל, הכל
יש בריחה של הזוג סנטלה בגלל הערה בתנאים. בדיוק. תאורה בספקטרום לא אנחנו לא יודעים אם זה בריחה, מכיוון שיש לנו גם בעבודות שאנחנו בעצם מה שקורה, למשל, עם התדלדלות. הם פשוט, הם ממש אוכלים, הם מעכלים את הצורה. ההלבנה שלך נראית פה על SPSC. נראית הלבנה מלמטה, זה אותו בליץ' שדיברת עליו אחרי זה, זה אותו אחד? רגע, תכף נראה. הנה זה התקליט שלך. לא, זה לא בליץ'. זה פה כבר שלט חשוף. זה הייתה ההתקדמות של המחלה, זה חשוף, זה החטאים האלה, וזה... לא את זה, ממש זה? אחד לפני זה היה SPS חצי ירוק, היה לבן בבסיס. זה כבר שלט חשוף, בליץ' זה בליץ'. זה בליץ'? זה לא בליץ', זה כבר ממש... זה לא רקמה. אז אין פה רקמה. עכשיו, זה לא לגמרי נכון, מכיוון שלאטרופות הרקמה חודרת. רוב האטרופות, יש רקמה למעלה, מה שאתם רואים, ואם אתם תשברו את הענף, תסתכלו בפנים, אתם תראו שבעצם יש רקמה בפנים. בחלק מהמקרים, הרקמה שבפנים היא בסדר, רק הרקמה העליונה היא נפגעה. ואז אם הטבת התנאים, פתאום תראו שהאלמוג חוזר לעצמו. אז הוא חוזר לעצמו כי גדל לו גם מפה, אבל גם מבפנים, רקמה יצא. ברגע שהתיישבו פה, בגלל זה אני אומרת גם עניין של איכות המים. ברגע שישבו פה עצות, אז כבר הרקמה לא תוכל להילחם ולצאת החוצה ולגדול מחדש. ואז, וזה צריך מאוד מאוד להיזהר בעניין שלנו. ממה זה נגרם? ה-white land למיניהם הם חושבים שזה איזשהו חיידק. אחד מהוויבריונים, או הרנדמון, לא הזכירו פעם אחת בכל הארצות התחממות כדור הארץ, או פה הוואי, התחממות כדור הארץ... CO2 יותר. הבנתי שום משהו אחר של... לא, בהחלט יש. אמרתי טמפרטורה, אני מדברת על כך שעלייה בטמפרטורה. הבליצ'ינג וזה נחשבת כאחד מהתוצאות של התחממות כדור הארץ. עכשיו, כשיש התחממות, חיידקים קטנים יותר. אתם יודעים שאתה לוקחים תרבית חיידקים, מה עושים איתם? מכניסים אותם לאינקובטור בטמפרטורה גבוהה. בטח אלה שגדלים אצלנו, כי הם צריכים לגדול בטמפרטורה של הגוף. ואותו דבר פה. הטמפרטורה עולה, כבר ימים אין לנו התחממות. אנחנו מקווים. היום ידוע שגם ה-pH בעצם זה בעיה לא פחות גדולה מהטמפרטורה, הוא אפילו יותר גדולה. תנודות, עליות, אבל אלה דברים גלובליים שאין לנו כל כך... זה בגלל אנחנו לא יכולים ספציפית כרגע לעבוד על זה. בטח לא באקווריום. באקווריום צריכים לגרום לכך שהמערכת תהיה כמה שיותר יציבה, כמה שיותר נקייה. ועוד פעם, אני מדברת על עומס אורגני, להוריד אותו, כי אלמוגים לא טוב להם עם עומס אורגני רב. זאת אומרת, אם אתם אוהבים להכיל את האלמוגים, תרגעו. אל תאכילו אותם. אל תהיו יידישי ממס, עדיף לא. כמה שפחות יותר טוב. הם מסתדרים עם תאורה, וזה גם אם לא מאכילים אותם יותר. הם יגדלו יפה. אבל האם יש לך איזה שקף עם הלוגים ופלטפורם גדולה ובאבל כזה? כן. כן. האם אין אפשרות שבעצם הייצור הזה עוזר לנו? יכול להיות, יכול להיות. הם לא כל כך... אנשים שום גדולים שפחות ישר למדות להם מסעות. יכול להיות שמה שהם עושים שהם בעצם מנקים את האלכוהול מעודף עצות. האצות הרי כל הזמן מתחלקות כמו שחשבתי. המצב הזה קורה כשיש חוסר איזון בעיקרון, זה טורף
היצור הזה, בוא נגיד. אין לו איבים טבעיים באקווריום, אז האיזון מופר. אבל גם, כנראה גם בים אין להם הרבה אוהבים. לא, יש את החשופיות האלה שאוכלות אותם, כן, אבל פה... שואבות אותם בתיאבון. אז מה שאני אומרת, אתה רואה באזורים באילת כמויות אדירות שלהם פתאום. וזה גם כן, עוד פעם, חוסר איזון, הדברים האלה, אבל זה אותו דבר עם הכוכב ים הקוצני ועם הדורפלו. זה הכל עולה ויורד לפי העונות, לפי שנים, לפי תקופות, ברגע שהמערכת יוצאת מאיזון, וזה קורה, יש מעגלים כאלה, אנחנו אף פעם לא מבינים את זה, כי אנחנו חיים את החיים הקצרים שלנו בתוך הים, או בתוך הזה, ולא רואים את התהליכים כתהליכים היסטוריים. ואנחנו יודעים שיש תמיד עליות של טורפים וירידות ועליות, ואחד טורף את השני. ובני אדם שמשמידים טורפים טבעיים. בדיוק. לא כך קשור, אבל לפי מעשה כזה די גבולי וקשה לאלמוגים בעולם. איך זה שכל הזמן מביאים לחנויות וחוקרים את האלמוגים, לא מדבר על החברה, ולהגיד שבעוד 10 שנים אני רוצה לעשות אקווריום יפה ונחמד, נכון שלא יהיה כבר מה לקנות. מאוד יכול להיות. כן, תראו, יש כמה וכמה פרויקטים בעולם שמנסים לעשות, או החזרת אלמוגים, זאת אומרת, הם לוקחים אותם, עושים פרגמנטציה ומחזירים אותם לים, שזה לא מאוד מוצלח. חוץ ממקומות מסוימים שבאמת כבר אין כלום. זה לא מוצלח בכמה סיבות. אחד, אתה לא יכול לעשות פרגמנטציה או whatever לכל המינים שהיו וזה. אתה תמיד, זה יערנות של 5 מינים. זה לא משנה כמה יחזירו, הבעיה באזורי קיימת, ה-CO2 וה-pH והטמפרטורה. אוקיי, אז החזרנו ושתלנו אלפי אלמוגים. מה עם הטמפרטורה שקפצה ל-30 במקום 26? וה-pH עם התנודות שלו. כתוב על זה השתנה ויש חומרים. כל המהפכה שווים. כל הזמן... אין בעלי חיים שמסתגלים את עצמם? כן, אז מה שקורה, השינויים הם היו בטווחי זמן מאוד גדולים. ואז מה שקרה שבאמת באבולוציה חלק נעלמו וחלק צצו, וזה בסדר. אנחנו מקטינים את התקופה הזאת. זה לא אומר שאולי לא יהיו שוניות אלמוגים, אולי לא יהיו שוניות כמו שאנחנו מכירים. הוואי למשל, הוואי מקום מדהים, יפהפה וזה, אבל בהוואי יש, נדמה לי 6 מיני אלמוגים, שנראים, יש כל מיני קטנים וזה, אבל יש מעט מאוד מינים, כמויות אדירות של אותם מינים, אבל מעט מאוד מינים. תראו מה קורה אצלנו בים סוף. זה בדיוק הפוך. יש לנו אולי מעט פרטים, אבל עושר מדהים. הייתי עכשיו באוסטרליה, אני חשבתי מי יודע מה אני אראה ב-Great Barrier Reef. באמת, האלמוגים שם הם ענקיים, מאוד מרשימים. אבל הם לא יכולים, אין מה להשוות לרס מוחמד. אתה רואה הרבה ממין אחד, או מ2 מינים, או מ10 מינים, אבל לא המאות האלה והמורכבות המדהימה. הדברים האלה השתנו, וזה הכל, גם מעשה ידינו, אבל זה גם תמיד. אבל מאיפה מביאים מהבוגרים והחולות? אם כל אחד שומר על העריף שלו לא שומר. באינדונזיה, במלזיה, באינדונזיה בעיקר, בקניה, במקומות שאנשים רוצים להתפרנס. גם הדגה ירד, אז הם מתפרנסים מזה שהם מקבלים, שוברים אלמוגים חוקרים. ויש גוף עולמי שהוא מנסה למנוע את זה, זאת אומרת, אתה צריך גם את זה אצלנו, כשאנחנו קונים אלמוג, אנחנו לא הולכים ומזמינים סתם ככה, אנחנו חייבים לקבל אישורים של האו"ם, ורק עם האישורים האלה אנחנו יכולים, ומי שמספק צריך שיהיה לו אישור של האו"ם. אנחנו לא יכולים לייבא משהו שאין לו אישור. זה דבר שהוא, וזה הולך ומחמיר, ועם השנים פתאום אנחנו נתחיל לראות בשדות התעופה שיהיו פקחים, והם יתחילו לבדוק, ואומנם היום הם קצת פחות יודעים, הם קצת פחות מבינים איזה אלמוגים הם אלה, אבל לאט לאט מכשירים אנשים, וזה הולך ויהיה יותר ויותר קשה. זאת אומרת שמי שיש לו אלמוגים היום, ואם הוא שומר עליהם, אז יהיה מוצא
מצב נדיר. למשל, אסור לגדל, בארץ אסור לנו לגדל גם לחובבים, אלמוגים מאילת. אם היה גם פקח הביתה למישהו, או פקח מישהו שמבין, ורואה שיש לך איזה אלמוג, אתה יכול לקבל קנס. זה בינארי. זה בעיה. זה בעיה מאוד... נפוצה. גם נפוצה.